הפועל עפולה שלא הפסידה בחמשת המשחקים האחרונים שלה, ערכה את ביתר תל אביב רמלה. דקה 19, ריז'וק האוקראיני עלה מצוין לכדור קרן, והנה זה 1-0 לעפולה. היתרון הזה החזיק מעמד 13 דקות עד שאנסה הגנאי במבצע אישי מרשים, השווה את התוצאה וקבע את תוצאת המשחק 1-1 בין שתי קבוצות מרכז טבלה.